היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז בסרטון של היום אני אתן לכם 10 טיפים לבוקר מושלם בשביל שגרת הבוקר שלכם לבית ספר. האמת שאני בעצמי הייתי משתמשת ברוב הטיפים מכאן בתור תלמידה. חלק מהטיפים מוכרים וחלק מהטיפים כנראה יחדשו לכם המון. כמו שאתם יודעים, לא כולנו אוהבים לקום בבוקר, אז תגיבו לי בתגובות איזה סוג אנשים אתם, אנשים של בוקר או דווקא אנשים של לילה. בוא נראה מי הרוב, בוקר או לילה. אז חלק מהטיפים מכאן קראתי עליהם באינטרנט והם באמת שינו לי את החיים. אז אם אתם רוצים לדעת איך לשפר את הבוקר שלכם ואולי אפילו לחייך בבוקר, פשוט תמשיכו לצפות. אז הטיפ הראשון שלי ממש חשוב. קראתי באינטרנט שלמעשה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות כשאנחנו קמים בבוקר, לפני שאנחנו אוכלים ארוחת בוקר או שותים שוקו, אנחנו קודם כל צריכים לשתות כוס מלאה במים חמים. כן, מים חמים, לא קרים ולא נעימים. יש לזה מלא יתרונות חשובים. זה מנקה את מערכת העיכול, מטפל בעצירות, משכך כאבים, משפר את זרימת הדם, מונע הזדקנות מוקדמת, מונע אקנה ופיצונים, עוזר למראה שיער בריא ועוד מלא. הטיפ השני, לדעתי, הכי חשוב מכל הטיפים מכאן, זאת ארוחת בוקר. אין ספק שזאת הארוחה הכי חשובה ביום. אם אתם רוצים אנרגיות וכוח להתחיל את היום, אז אל תוותרו עליה. אפשר למשל לאכול משהו קליל שמשאיר טעם טוב, כמו דגני הבוקר של קלוגס, תרנגול. הם דגני הבוקר הקלאסיים, המוכרים והאהובים ביותר בעולם. גם טעימים ומזינים וגם ללא הרבה סוכר. אפשר לאכול את דגני קלוגס גם עם חלב בבית וגם לקחת לאן שתרצו, במיוחד לבית הספר. בדיוק בשביל זה יש לקלוגס את מארז ורייטי, מיוחד עם 8 אריזות אישיות מסוגים מגוונים של דגני בוקר. זה מסביע וכיף כנשנוש בין השיעורים או כארוחת בוקר מזינה. ואני רוצה להגיד תודה רבה לקלוגס שהביאו לי ספונסר לסרטון הזה. אני אישית שנים מגיל קטן אוכלת את דגני הבוקר שלהם, וכששמעתי שהם רוצים לעבוד איתי, אני באמת ממש שמחתי, כי אני גדלתי עליהם ואני ממש אוהבת אותם. אז חברים יקרים, תזכרו, בוקר מושלם חייב ארוחת בוקר. אז בתיאבון מה שנקרא. הטיפ השלישי שלי זה מתיחות. לא, אני לא מדברת איתכם על ספורט מטורף, אני עצלנית מדי בשביל לעשות את זה על הבוקר. אני מדברת איתכם על לשחרר ולמתוח את הגוף שלנו, שאולי קצת תפוס ועייף בבוקר. כמו שאתם יודעים, אני לא מקצוענית, אז אל תלמדו ממני, אבל בכל מקרה, תמתחו את הידיים והרגליים. מתיחה טובה לגוף תמריץ את מחזור הדם. כשתזיזו את הגוף, זה יגרום לכם להיות קצת יותר ערניים, וככה תרגישו שאתם מוכנים להתחיל את היום. וכאן אני עושה טיק טוק, בכל מקרה, לא משנה, עזבו. הטיפ הרביעי שלי זה תעזבו את הפלאפון בבוקר. אני יודעת שזה ממכר, גם אני הרבה פעמים נופלת לזה, ותכלס אני יכולה לבלות שעות בפלאפון מבלי לשים לב שהזמן אף. הפלאפון הוא הסחת דעת שעלולה קצת להפריע לנו ולמצב הרוח שלנו. מי כמוני יודעת, אני מכורה לפלאפון והרבה פעמים זה עושה לי רע. אז בלי שתשימו לב, אתם תפסידו מלא דברים יפים שיש מחוץ למסך הקטן הזה. אז בבקשה מכם, תקומו בבוקר בלי לגעת בפלאפון, ככה אתם תרגישו יותר ברוגע ושלווה, ויש מצב שאפילו תחייכו ופתאום תשימו לב, וואלה, אני שכחתי שיש דבר כזה פלאפון, כאילו כבר כמה שעות שלא נגעתי בפלאפון, מה קורה פה? הטיפ החמישי, יש לי הרגשה שאתם מכירים אותו, אבל עדיין ממש חשוב שאגיד אותו, כי לפעמים אנחנו שוכחים ממנו, זה תכינו את הבגדים שאתם רוצים ללבוש לבית הספר לילה לפני, ככה שתהיו מוכנים בבוקר עם הבגדים שבחרתם ולא תהיו בלחץ של מה ללבוש לבית ספר. הטיפ השישי הוא ליטרלי אותו דבר, רק זה בקשר לתיק. זאת אומרת, תיק בית ספר, אנחנו גם צריכים להכין אותו לילה לפני, אז הנה, תראו אותי מתבלגנת, לא יודעת איפה לשים, מה, מו, מי, מאחרת לבית ספר, למרות שאני לא באמת בבית ספר, אבל לא משנה, תזרמו איתי, והכל נופל לי ואני לחוצה. אם הייתי פשוט חושבת צעד אחד קדימה ומכינה את התיק שלי לילה לפני, אז לא הייתי צריכה לרוץ ככה לבית
בית ספר, כולי מזיעה, ואוי, תראו, כמעט שכחתי את הדבר הזה, שאין לי מושג מה זה, אבל נזרום, נכון? אז הנה, כאן, אני מכינה לילה לפני, לא באמת, את התיק שלי לבית ספר, וכולי רגועה, ואני יודעת איזה ציוד יש לי, וככה אני לא אשכח שום דבר. הטיפ השביעי שלי, אולי ישמע לכם קצת מוזר, פשוט להסתכל דרך החלון על הטבע, אם יש לכם מרפסת, צאו החוצה, תפתחו חלון, צאו ככה ל-10 דקות לשמש, לקבל ויטמין D, במיוחד אם אתם לומדים בזום, צאו החוצה קצת לנשום אוויר, וזה ייתן לכם באמת הרגשה טובה, וזה ירגיע אתכם. הטיפ השמיני שלי זה, לא, אל תעשו מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם ישנה עד מאוחר / כמה בשעה מאוחרת. לי אישית זה לפעמים גורם לכאבי ראש ואפילו לעייפות מוגזמת. ולפעמים אני שמה לב שכאילו, אוי, אני לא אספיק לעשות את כל מה שאני רוצה, ובינינו, מי יכול להתארגן בחמש דקות לבית ספר? אז כן, כמו שאתם רואים, אני מתחרפנת, אומי גאד, אני מאחרת, אני לא אספיק. וגם אל תשימו שעון מעורר אחד. כאילו, אולי יש כאלה שמתעוררים אחרי אחד, אבל יש כאלה שצריכים כמה. אז כמו שאתם רואים כאן, אני כמה בזמן. אני אישית ממליצה לשים נודניק של כמה שעונים, ולקום לפחות שעה לפני, ככה שאני אוכל להתארגן לאט, בסדר. הבאבא שלי, בלי לחץ, כולי רגועה, מאושרת. הטיפ התשיעי שלי הוא לישון עם תריסים פתוחים, כי עם תריסים סגורים, החדר יותר חשוך, וככה גם אפשר לישון יותר טוב, וגם יותר זמן כנראה, ואז מבלי שנרגיש, הגיע הבוקר. אני מזכירה שאני לא מומחית, זה אישית משהו שקראתי עליו, ואני עושה אותו שנים, והוא טיפ שממש עוזר לי לתפקד ולקום בבוקר, אפילו לפעמים לפני השעון מעורר. אם אתם לא סובלים מבעיות שינה, וקל לכם לישון בכל מצב, לגמרי, תפתחו את התריסים שייכנס אור לחדר, שיעיר אתכם לאט לאט. כשאני ישנה עם תריסים סגורים, זה גורם לי לא לרצות לקום ולהיות עייפה יותר. ועם תריסים פתוחים, זה מעורר אותי ושומר על הכושר והחיוניות של השעון הביולוגי שלי, וככה אני כבר רוצה להתחיל את היום. והטיפ העשירי והאחרון זה לחייך מול המראה. כן, זה נשמע מאוד מצחיק, אבל תכלס, זה נותן הרגשה מאוד טובה שהדבר הראשון שאתם רואים בבוקר זה חיוך, והדבר הראשון שאתם עושים בבוקר זה לחייך. אני גם אוהבת להטיז על עצמי איזה ריח טוב, זה מרענן אותי, מכניס אותי לאווירה חגיגית, ויאללה, בא לי להתחיל את היום שלי. טוב חברים, אז אלו כל הטיפים, אני מקווה שעזרתי לכם, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו כדור פורח. אגב, אם שמתם לב, כן, עשיתי צמות, אם אתם רוצים לראות את כל התהליך, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה של הוולוג, זה כמובן בערוץ ולוגים שלי, אם עדיין לא נרשמתם, ואם גם לא נרשמתם לערוץ הזה, אז אתם מוזמנים להצטרף למשפחה, זה ממש שיעזור לי אם תירשמו לערוץ, ואם אתם רוצים גם לקבל התראה כל פעם שעולה סרטון חדש, אז פשוט תפעילו את הפעמון. בואו ננסה להגיע ל-6001 לייקים, קישור לרכישת החולצות שלי בתיבת מידע למטה. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי אוש!